אז הפרויקט שלנו, מערכות תקשורת בקצבים מאוד מהירים, ג'יגאבייטים, זה הולך לכל דאטה סנטרים וכל מה שנקרא מחשוב ענן. המטרה שם להעביר אינפורמציה בין רכיב לרכיב או בין מסד למסד בקצבים מאוד גבוהים. אנחנו מדברים על מערכות שרצות ב-10 ג'יגה, 40 ג'יגה, 100 ג'יגה, קצבים מאוד גבוהים. ה-IP שלנו הוא משולב בתוך רכיבים שכוללים עוד הרבה פרוססורים. אנחנו חלק קטן, אבל חלק מרכזי וחשוב שם בתוך הפרוססורים. כלים שהשתמשנו בהם זה כלי פיתוח, בעיקר הקטעים שאני עובד בהם הם כלי סיסטם, שזה MATLAB סימולינק והקודרים למיניהם, MATLAB קודר, סימולינק קודר, HDL קודר לטובת וריפיקציה אחר כך. קטע שאנחנו מתמקדים בו זה ה-FI. זו אותו קטע שמחבר את הקו שמגיע מבחוץ, יכול להיות כבל או סיב אופטי, והופך אותם לאוסף של ביטים בחוץ. אז הדבר הראשון שצריך לעשות זה להגדיר ארכיטקטורה ולבדוק אותה. אז זה הדבר הראשון שאנחנו עושים, בונים מודל סימולינק, מודל מפושט מאוד, שהוא מכיל את הארכיטקטורה הבסיסית, מריצים את האלגוריתם הבסיסיים ורואים שהדברים האלה עובדים. מתוך זה אנחנו גוזרים ספקים שהולכים לאנשי הדיזיין, לאנשי אנלוג, לאנשי דיגיטל. אנשי דיגיטל בעיקר למימוש אלגוריתמים של DSP, שהם אלגוריתמים שעוזרים להתכנסויות של המקלטים, ששם העיקר הבעיה. אנשי אנלוג מתכננים את האנלוג, והם מחזירים לנו אינפורמציה על הביצועים של האנלוג. את הביצועים האלה אנחנו מכניסים חזרה לסימולציות. הביצועים האלה הם פוגעים באידיאליות של המקלט, ואנחנו בודקים ש... גם אחרי עיבוד האידיאליות, עדיין המערכת עובדת כמו שצריך. בנוסף, מערכות התקשורת עובדות בהרבה מאוד ערוצים שונים. מה שאנחנו עושים, בודקים את, בצורה אינטנסיבית בעצם את המקלט עם ערוצים שונים ועם הביצועים האמיתיים של המערכת. כשאנחנו מדברים על חיסכון, אז החיסכון הראשון אולי הכי חשוב פה זה הסיכון. כלומר, כיוון שאנחנו נכנסים לתוך חלק מצ'יפ, כל סבב של צ'יפ עולה הון תועפות גם בכסף, זה מיליוני דולרים, וגם בזמן. כל סיבוב יכול לקחת חצי שנה, אולי שנה, תלוי ב... אז זה דבר ראשון שאנחנו חוסכים. באמצעות הסימולציות לפני יציאת הצ'יפ הראשון, אנחנו בעצם מנסים לבדוק את המערכת עד הסוף. מעבר לזה, כלילים אחרים של סימולציות לא מסוגלים לרוץ במהירות הזאת. ולכן הסימולציות שהיינו יכולים לעשות הן רק סימולציות חלקיות. אפשרות אחרת שהיא מקבילה אולי למטלאב זה לכתוב את הדברים בשפות כמו C או שפות דומות, אבל אז כל התהליך הוא יותר איטי, יותר מסורבל, הוא הרבה פחות גמיש מאשר הפתרונות של מטלאב.